תן לי את הקפה, תן לי. אני צריך עוד טיפה ווליום למוניטור, ושים אותו פלט אם אתה יכול, כי אין לי לא עומד. בסדר לך? אתה רואה ככה? טיפה חזקה. כאילו, אם זה ערוץ אחד, אני חושב שזה יותר מחמיא, אם זה יהיה פחות חזק. סטייל כזה יותר אומנותי. אני חושב שיש משהו אצל אומנים שמתחילים להריח אסון. והאסון היה באוויר. ואם אני אקריא לך כמה שירים, אתה לא תאמין לי שיש שיר שנכתב חצי שנה לפני האירוע. הלא ומדה, האם את שמה? ירח שחור עולה בשמי הלילה. אולי זה התחיל מזמן, חלום אפוף עשן. היינו אחים בדם, לא? אהבנו בחינם, או? הלא ומאמה, תגידי לי למה. שולח לך אס-אם-אס לפני שהכל קורס. האם את שומעת אותי? אולי זה כבר יום מותי בחוץ, או שזה בי אירוע לבבי. האם את שומעת אותי? תגידי, זה אמיתי? דבר הזה שמתגנב, אולי זה אירוע לב. הכוונה הייתה לאירוע לב של המדינה כולה. וזה היה חצי שנה לפני שזה קרה. ארקדי דוכין לא נביא, הוא בסך הכל אומן שמרגיש את המקום, את האנשים, את הרוח, גם את רוחות המלחמה. כבר בהכנה לזה דרך ההפיכה המשטרית, בלי להביע דעה פוליטית על שום דבר, הרגשתי שהמצב חרבן. ואני התחלתי להריח את הריח של מלחמת אזרחים. מלנכולי על הגג רוקד מול חצי הריח מוטרף. בעוד שבוע בדיוק יציין הזמר המלנכולי הלאומי שלנו יום הולדת 61. את סדרת ההופעות הקרובה הוא מחשיב עדיין כחלק מחגיגות ה-60. לא לעצום עיניים. על הבמה יהיו רק הוא והפסנתר. משהו קומוניסטי דחף אותי לחפש קולקטיב, להקה. והצד הפסנתרי הזה, הוא לא היה בולט בנטשה. היו בו ניצוצות, היה את זה. יש בך מה שהוא שונה, מה שהוא לא דומה. ואז בא לואי להב היקר, המפיק האגדי. בעצם מה הוא עשה, לואי? הוא אמר, אתה רגיל להיות מוקף. אתה רגיל להיות מגובה באנשים, בנגנים, בחבר יקר עד היום, מיכה. ופתאום הוא אומר, בוא אני אלמד אותך לעשות את זה לבד. ואמרתי, מה פתאום? אני לא אצליח. איך אני כאילו לבד להחזיק קהל? חוסן שולף שפן. כמו מצר שעורך שולחן, אני אוהב אותך, אוהב אותך כל כך. את מופעי הפסנתר שלו עשה בעבר מאות פעמים, במקומות קטנים, אינטימיים. הפעם הוא רוצה לעשות את זה בגדול. הוא הסתיר את עצמו מעיני קהל, ובכלל מכל זאת עיניי. סבתא זה מקום מיתולוגי והכי מיוחד שיש, אבל בכל זאת יש פה 400 איש גג. העניין הזה של אגו שעדיין מפמפם בכל בן אדם, בטח בתוכי, וואלה, עשיתי 6,000 איש פארק ראשון, לבד עם פסנתר. ככה הם חיו איש מהירח, כל אחד בדרכו, הירח יוצא האיש. אני הייתי מחביא את המבט שלי, זאת אומרת, לא הייתי מסתכל לאנשים בעיניים. בשנים האחרונות אני מסתכל להם בלבן של העיניים. אני מדבר איתם. הקהל. כן, אני יכול אפילו למצוא מישהו או מישהי ובאמת לתפוס את הרגע של שיח. לא תרגישי דבר. דברת אחת, שורה 2 או 3, הפסנתר הסתיר את הפנים שלו. אז היא אומרת לו, אנחנו לא רואים אותך. אז ארקדי אמר לה, בואי, נקח כיסא, תושיב אותה לידו. וניגן לה, במרכה ישבה לידו על הבמה, וארקדי נתן לו קונצרט. לא הייתה מאושרת ממנה. עכשיו ארקדי מישיר מבטו וחושף איתורים חדשים על פניו. 3 קעקועים שאותם קעקע בתקופה האחרונה, עם ובלי קשר למצב. אני מהפכן, כמו שאתה רואה, יש לי קצת קעקועים, ואני גם אוהב להתקשט, ואני אוהב אופנה, ואני אוהב היפופ.
ויהיה לי יותר געקועים בקרוב. באבולוציה, איפה שהזמן לוקח אותך ואותי, המילה הכתובה נמדה מהחשיבות שלה. הפלטפורמה הזאת שלי פה מאפשרת לך עדיין גם להגיד משהו, לא רק להזיז את התחת בקטע של גרוב, אלא גם להגיד איזה תוכן. אז אני הלכתי לישון עם איזה ויז'ן כזה של איזה רפר שהוא נורא חתיך, אבל הוא לא מוכשר. רון שכניק, רחש טכניק, היה חונק את המיקרופון מלישון עד וויקנד, קנה לו שם במה, 5 לירות, שבועיים מתלבט בין זה לשתי בירות. זה יכול להבשיל על אלבום שלם? זה משהו, זה הרעיון? יש לי הרבה יותר שירים מאלבום, אבל עוד פעם, אנחנו בדילמה שקהל שאוהב את מי אוהב אותך תרמני, שזה שיר שאני מכבד אותו מאוד, יהיה לו נורא מוזר פתאום לראות רפר ארקדי בן 61, מה אתה רוצה, ארקדי? כאילו, מה קרה לך? מה הוא אכל? תגיד לי במה הוא משתמש, באיזה חומר. וככה זה יכול היה להיות לנצח. רק מה באיזה יום אומלל נפלו לו השמיים הבחורות, ובקר בנים פתאום לא באו. בקושי צבתא, עם איזה סבתא בודדה, גם זה נפל כי. חבר שלו מייקי, קלט את הקטע, וכמו רקטע, זינה גבוה. מה קורה, שלום? לא. מעניינים. בדיוק עובד פה על איזה ראפ חדש. שכטר הסתגר בתוך טירה שלו באור יהודה. אני מאמין שהתחלתי לראות את עצמי בדמיון מופיע עם פסנתר מול קהלים גדולים יותר בזכות הביטחון שקיבלתם משלום גם. המון, כי בעצם הוא אומר, כאילו, מה יש לך לפחד? אתה יודע, מזל תורמים, לא קלים. אנשים מאוד דעתנים, הם מאוד... מאוד מאוד מוכשרים, אז קשה מאוד להם להאמין לאנשים אחרים. או להקשיב לאנשים אחרים. או להאמין בעצמם. אני לא יכול להאמין בעצמי לבד. אני יכול עד מחר, אבל זה צריך להיות שיקור או מסומם, או לקחת איזה חומר. אבל כשבא חבר ואומר, ארקדי, אני מאמין בך, יש לי איזה ערך. שלום. אלן. מה נשמע? באתי לעשות חיצים. בתחילת היום ארקדי הבטיח שיהיו עוד קעקועים. הבטחה שניתנת על פסנתר היא כנראה כמו שבועה, כי באמצע הצילומים, ללא התראה מוקדמת, החליט שהגיע הזמן להוסיף קעקוע לפניו. צלם אותו, עכשיו הוא מבועל, זה זמן טוב. למורת רוחו של אבי האמרגן. אני מבקש לא להתערב. לא, אני לא אתערב, אל תעשה. די, בסדר, שש, די. כמו שאני לא אגיד לך להפוך לאישה, או לא להפוך לאישה. אין לי בעיה. שלוש חיצים קטנים פה. אני אף פעם לא מצטער על דברים כאלה שאני עושה, בטח לא קעקועים. בחרת לקעקע על הפנים משהו שקשור לטראומה שעברנו כאן. לא קשור לאירוע הזה. אנחנו דיברנו על אירוע הזה בצורה ההיא, שיר את זה שם. אין קשר? הלא לשכוח זה לא קשור לשבעה באוקטובר? מה זה בשבילך לא לשכוח? או... אז שכל אחד. זה כאילו, כל יום אני רוצה לא לשכוח משהו אחר. אם יש לך איזה טריק שנגרום להם להיות עוד יותר אור, כמו שהאינדיאנים ציירו על המנהרות. ברוסיה, כי הכרתי את זה עצמאית בכיתה, אבל כשהייתי בשלום הגליל, אז אמרו לי, אם קעקועים לא קוברים, אז התחלתי לחתוך את זה עם סכין. עכשיו אתה לא מוטרד מהעניין, אני מבין. נראה לי כולם עם קעקועים, מקסימום נמות, כולנו מחוץ לגדר. יאים ירדו, עושים את פריד... Эти времена, когда пещеры были, чтобы не было четко. Опа, сейчас мы говорим с тобой в Терсофа. Ты хочешь делать? И там. Лама дафка хитим? Они кодом колосе, אחרי זה מבין, או שבמילים אחרות, השירים שלי הבינו אותי לפני שאני הבנתי אותם. אני עושה 3 חיצים שיורים מתוך הקמטים שלי. אני אומר, אם יש קמטים, בוא נמלא אותם בחיצים. בין הקעקועים, בחודשים האחרונים, דוחי נפגש והופיע בפני מפונים וניצולים מהטבח בעוטף. המשפט הכי זכור לי, שהמפיקה שהכניסה אותנו למלון מקיבוץ בארי, אמרה לי, איפה, זה אמרתי מה, נראה תפוחה לגמרי. אז אמרה לי, כן, נצחו לי את אמא. בוא תשאירו עכשיו חזק לעידן ולהורים שלו.
ומשום מה אנשים כאילו חייכו, אבל לא חיוך של שמחה, חיוך של הישרדות כזה. ראיתי הלם קרב ברמה של 90% בעיקר, בנובה בעיקר. החברה הכי טובה שלי נרצחה שם. רותם. הנה, יש לו אותה פה עם הלב. יותר מזה, תביא, זה פוגש אותך גם בחנות קעקועים. זו שעתם הגדולה של אנשים הפשוטים. מנהיגים דגולים כנראה שאין יותר. נשארו כמה חכמים בלילה עם כל סדוק שכבר בקושי מאמינים לעצמם. מלחמות כמו מלחמות מספקות לא מעט חומרי גלם לאומנים. מהשבעה באוקטובר כתב כבר 300 שירים, רובם למגירה. היה לי שתי בחירות, או לשבת ולהיכנס לסוג של התקפי חרדה, או בלי השראה גדולה לנסות להביע את ההתרחשות בשירים. כי זה סוג של OCD, אם אני לא כותב שיר, אני מרגיש לא טוב. כאילו, אתה קם בבוקר, אתה שומע חדשות, אתה מקבל את החלסטרה, אתה אומר, וואלה. כמו שמיכה אומר, ככה. שברת הטלוויזיה ובואי נלך לישון. כבר הרבה הרבה זמן, אני לא מצליח לחלום. ותוך כל הדיכאון והקושי, צריך למצוא את הכוחות לצאת מהבית, מהאולפן, ולהגיע לאנשים, עם הצלילים ועם המילים. במלחמת העולם השנייה, לפחות ברוסיה, כי רוסיה זה כל מה שאני מכיר, אני לא מכיר משהו אחר. אנשים בדרך להופעות בלנינגרד קפו בדרך, כאילו מתו, בשביל לחטוף חתיכת תרבות. זאת אומרת, הם ברצו את השפיות הזאת. אני רואה המון דמעות בעיניים ורגש בלתי מוסבר אפילו, אני לא יכול להסביר אותו. פשוט לרגע עזרתי להם טיפה להפשיר את הלב הקפו, שהוא קפו גם אצלי. אז כל מי שמחכה לאיזה בן גוריון חדש, לאיזה בגין או רבין או ביאליק, כל שמחכה למשיח, שקר או מלך חדש, מחכה לשעה הזו. כי הוא לא יבוא. אנחנו לא פשוטים בכלל. אנחנו הכוח הכי חזק והגדול והנשגב שיש במציאות. כי אנחנו האנשים הפשוטים, וזוהי שעותינו הגדולה.